אתם לא תאמינו מה אני עשיתי כדי להשיג לכם את הפטל לסרטון הזה. רק כדי שיהיה לנו סרטון מגניב לטרנד הכי טעים שיש, תקשיבו, אין לכם מושג איך זה טעים ומושלם, פרלין פטל. מה שצריך זה לקחת פטל טרי, לשים אותו על קיסם, ולקחת שוקולד לבן עם כף שמן, להמיס הכל ביחד, ואז אני לוקחת את הפטל שלי, טובלת אותו בשוקולד, ושם אותו בצלחת בצד, ומכניסה למקפיא ל-10 דקות. אפשר גם עם פטל קפוא, אבל עם הטרי זה הכי טעים. בינתיים אני לוקחת שוקולד חלב, וגם אותו אני ממיסה עם שמן, ואז אני מוציאה מהמקפיא את הפטל, טובלת אותו עוד פעם, אבל בשוקולד חלב. אתם רואים ככה זה נראה, ומחזירה למקפיא עוד פעם 10 דקות. ואז זה נראה ככה. תראו, זה יפה. מוציאה בזהירות את הקיסמים, כי כבר לא צריך אותם, וזהו, זה מוכן. תראו, זה יפה. אימאלה, איזה מושלם. אין דברים כאלה. אתם צריכים להבין, פטל זה עונה קצרה. אז רק עכשיו, רוצו עכשיו לשוק. תקנו את כל הפטל שאתם רואים, תכינו את זה. אין, אי אפשר לעמוד מול זה. אני אומרת לכם לבד, נגמר פה 10.